תרשו לי להזמין אל הבמה את האיש הצדיק והתמים, האדם שבנה את התיבה, שהביא את כל החיות לכדור הארץ. הנה הוא כאן. אתה לא תראה אותו. שלום לך, מר נוח. נוח או מר נוח, איך לקרוא לך? נוח, מר נוח, איך שנוח. מר נוח, אתה מוכן לספר לקהל הנכבד הזה כאן הערב את כל הסיפור שלך על התיבה, על המבול? בבקשה. טוב, הנה אתה מבקיף. אז הכל התחיל שאני יום אחד עמדתי אצלי בנגריה ועשיתי פוטל בשביל ברקוביץ'. אני במקצוע נגר, אני עושה כיסאות. כיסא נוח זה פטנט שלי. גם הילדים עזרו לי בעבודה, הנה הילדים. שם! שם! עם אח שלך. תביא את הדבק נגרים, אני צריך להדביק את הכיסא נוח. איזה חום, אפשר להשתגע מהחום פה. חם! חם, תביא משהו קר לשתות חם. לא חם, קר חם. חם, יש טלפון באמצע עבודה, אפשר להשתגע. נגריה נוח, שלום. מי מדבר? אלוהים? נשמע חביבי, אני לא אוהב קונצים בטלפון, אה? אלוהים, תוכיח לי שאתה אלוהים. מה זה אלוהים? זה באמת הוא. שלום, מה נשמע? אני לא הכרתי את הקול שלך. מה שלום כבוד כבודו של כיסא הכבוד? ואני עשיתי לו את הכיסא. מה אתה רוצה? הזמנה? תיבה? בבקשה, איזה גודל? 300 אמה. בוסי זמה, תדבר במטרים. זה דבר גדול מאוד, בשביל מה אתה צריך את זה? בשביל חיות? רגע, זה לא אפס משהו בעניין המבול? איך אני יודע על המבול? מה כולם יודעים? החזאי אמר. ריבים? 40 יום ו-40 לילה גשם? גם בשבת? אני שואל, זה לא יהיו משחקים. רגע אחד, אני לא הבנתי אותך, דו וילסט, אז איך הרי משתיפו את גם סביל וחייס בה? שניים? מכל מין? זכר ונקיבה מכל מין? איך אני יודע מה, אני גניקולוג? להציץ להם. תוך כמה זמן אתה רוצה את זה? תוך שבועיים? איך אני אעשה את זה תוך שבועיים? אני כבר לא צעיר. בן 640 בלי עין הרע. לא איזה סוציק בן 300. אבל לקחת את הילדים, נו באמת, אז תגזיין את הילדים שלי, ראית את יפת, ילד קטן בן 134, עד לאן יסבי. אני אוציא אותו מכיתה ד' באמצע המודות. אני לא מתווכח, יהיה מוכן. בסדר. שוי, אז להתראות. צ'או. הלו. דשתי גבריאל! אוי, כך, התחלתי מהעבודה. אני מבין שתוך שבועיים אתה גמרת את התיבה, הכנסת את החיות והפלגתם. כן, תוך שבועיים בעזרת השם, ובעזרת החם, ובעזרת היפת, אני גמרתי את העבודה, אני עמדתי עם הרשימה של כל החיות בחוץ, ואני הכנסתי אותם לפי הסדר. אני מבקש לעמוד בתור. שניים! לא להתאחק, יש מקום לכולם! חיות. שני גירפים! שני פופוטמים! כל אחד בצד אחר, אחרת בגן צבא יצא רזי קורן וסר. שני שפנים! בואי נשפן, אני רוצה לדבר איתך. אתם נכנסים שניים, אתם גם יוצאים שניים, כן? שני קנגרו! תקפצו לי. מה יש לך בכיס? תצא החוצה! תפרדי לה. שני ג'וקים. תקנסו מהקאקיס, תקנסו לי. יפת, תכין את הפסטות. או, ככה אנחנו נפלגנו. ואיך עברה לכם הנסיעה? היה ליס, מה אני אגיד לך? היו לי להקות קצת. האריות. החיפושיות, היו לי קצת בעיות עם הפנטרים, רצו שיגון זוגות צעירים, איפה אני אתן לך? אבל הכי הרבה רעש עשתה אשתי, היא אומרת לי, נוח, מה אתה מכניס את כל החיות, מה הם יאכלו? אמרתי לה, מה שאנחנו נאכל, הם יאכלו. וטוב, איפה הם ישנו? איפה שאנחנו נשען, הם ישנו. וטוב, אבל נוח, מה עם הריח?
מה אתה אומר, כמו שאני התרגלתי, גם הם התרגלו. תודה רבה לך, מנוע. תודה רבה.